טוב, תקשיבו ילדים, אתם לא מאמינים. בואו תראו, נס חנוכה של כרמית. יאללה, בואו, משהו מטורף. איזה נס? חכו, בואו תראו, אני מראה לכם. שבו, יודעת שאתם חזקים בחשבון, בואו נראה אם אתם עולים על מה שאני עושה עכשיו. תסתכלו. אני מסדרת משהו בלוח. עכשיו בואו תראו את הקסם. אני שואלת אתכם שאלה כזאת, כמה מטבעות של כרמית יש בכל צד? כמה יש בצד הזה? 6. וכמה בצד הזה? 6. וכמה בצד הזה? 6. ופה? הכל 6. מעולה, אז ראיתם שבכל הצדדים יש 6, נכון? אוקיי? תקלטו מה אני עושה. תרכזו חזק, תראו מה אני עושה, אוקיי? לקחת את זה לפה, ואת זה לפה. אוקיי? כמה יש לנו בכל צד? 6. כמה פה? 6. כמה פה? 6. כמה פה? מעולה, עכשיו תסתכלו טוב, תתרכזו. לוקחת את זה לפה, אוקיי? ואת זה לפה. כמה יש לנו עכשיו בכל צד? 6. כמה פה? 6. כמה פה? 6. כמה פה? 6. יפה, מעולה. עכשיו אתם מרוכזים? עוד אחד אני לוקחת, תסתכלו טוב. שמה אותו פה, ולוקחת אותו לפה. עכשיו תגידו לי כמה יש בכל צד. 6. 6. נכון, אבל אני לא, אתם מבינים שיש פה משהו? איפה כל המטבעות? היה פה 4, לאיפה הם נעלמו עם הכל אותו דבר? 6. זה לא יכול להיות. נכון? רגע, עכשיו תסתכלו טוב. עוד פעם, האחרון אני לוקחת לפה, ואותו אני לוקחת לפה. עוד פעם, מה יש לנו פה?